איזה יפה. לך לשם יותר, אחורה. לך. עומרי, מה היה? עומרי, איפה שאת? וואו, איזה... לא ראתה את החגורה. אני עושה סרט, וידאו. תעשה, עם החרב, ואתה פיראט. עכשיו אתה צריך רק להגיד. צריך להרוג טובים. להרוג טובים? לפעמים. לפעמים. אתה צריך להרוג רעים, לא טובים. לא, הוא צודק, הוא צודק ב100%. שודדי ים הורגים את הטובים. נכון, בספינה של הפיראטים יש תותח. אתה צריך לא להרוג, אתה צריך לגנוב, לשדוד את האנשים. לא, גם להרוג. גם להרוג? לא חרב. לא להרוג. יש לו חרב. טוב, אבל אתה צריך לגנוב אותה. כי ככה זה שודד ים. אין פה פירה. הוא שודד וגם הורג אנשים. אנשים לא טובים, אתה צודק, הם לא טובים בכלל. הם רעים. נכון, הם רעים. טובים הם נופחים את הרעים. תעשה תנועה, תעשה עם החרב. לפעמים. כי אתה פיראט, אתה כועס על כולם? מי זה כדור? אני כועס על יד. כן? כדור הוא יותר חזק מזה. אוי, אתה רואה כדור יותר חזק. עומרי, אתה לא רוצה להתחפש? לא בא לך? לא, לספיידרמן? טוב.